יפו, נקודה מקסימה לסיים, להתחיל כזו של סיור לאכול פה מלבי, מוסך לב חם, לראות את הבתים המשומרים המשופצים שהיו של הכנסיות הארמניות, האורתודוקסית, הרבנית האורתודוקסית והפרנציסקנית. כל זה אפשר לראות פה שימור שיפוט של אילן פיפקו, עשר הדרכלים הידוע, לא מפורסם, צופי ים יפו. והנה סלם עומד סיבור בכיסה לדמר ליפו, שיפוט שעשה מוחמד עלי ממצרים ומוחמד באג'ה, הבן של המרמת, וכאן השארת הכיסה לתוך הנמל, להנגרים וכל מה שמסביב.